אז אם למישהו עוד היה ספק, כך בדיוק נראה קמפיין, כך נראית מחאה מאורגנת, כאשר מישהו מושך בחוטים ומצרף לתוכה בכל יום קבוצה חדשה. פעם עשרות, פעם מאות, לפעמים בודדים, אבל כמו בקמפיין, העיקר זה הכותרת. אז התחלנו עם אנשי הרוח נגד הגירוש, המשכנו עם אנשי סגל אקדמי נגד הגירוש, והיום הקמפיין שלנו ממריא. בן זיגדון, חבר מערכת התוכנית שלנו, מדווח היום באתר ערוץ 20 כי שלושה טייסי אל על הכריזו כי יסרבו להטיס מסתננים שיורחקו מישראל למדינה שלישית, זאת למרות שהחברה והטייסים שלה בכלל לא אמורים לקחת חלק במבצע הגירוש. אחד הטייסים הוא יואל פיטרברג, בעברו מחותמי מכתב הטייסים הסרבנים. לפני 15 שנה הם סרבו לפעול בשטחים, כך הוא כותב, מדינת ישראל צריכה גבולות ברורים וסגורים שאין לנו בזכות הכיבוש, המתנחלים וממשלות ישראל לדורותיהן, וההגירה חייבת להיות מבוקרת. פיטרברג מאשים את הכיבוש, אבל שוכח שהגבול דרכו נכנסו מרבית המסתננים, זה גבול מצרים, איזה מתנחלים, איזה כיבוש ואיזה נעליים. גבול ברור וסגור של העוברים דרכו ללא היתר, יש הגדרה אחת פשוטה, מסתננים משיגי גבול. את הפוסט שלו על הגירוש חותם יואל בקישור לאתר עמותת זזים. זו עמותה שמובילה את הקמפיין הזה ברשת, מיד נזכר בכמה פרטים שקשורים בעמותה, אבל לפני כן, הנה כך כותבים שם. יותר מ-6,000 אזרחים ואזרחיות קראו לאיגוד הטייסים הישראלי לעשות את הדבר הנכון ולא לשתף פעולה עם הגירוש. זה הזמן להגביר את הלחץ ולקרוא גם לחברות שמספקות את שירותי הקרקע בנתב"ג לסרב לשתף פעולה עם הגירוש הלא מוסרי. אז מי עמותת זזים? לפני כמה חודשים נחשפנו אליהם כאשר מימנו שלטים במסגרת המחאה בפתח תקווה נגד היועץ המשפטי לממשלה מנדלבליט. הם אפילו הריצו קמפיין ברשת שקורא להשעות את היועץ מתפקידו. המייסדת השותפה של זזים היא ליבי לנקינסקי, בתפקידה הנוסף סגנית נשיאה לאסטרטגיה בקרן החדשה לישראל, כלומר הקרן לישראל החדשה, על פי התרגום מאנגלית. הקרן החדשה היא גם המקור לכספים באמצעותם פועלת עמותת זזים. הנה מסמכי העמותה, כפי שחשף אותם העיתונאי משה איפרגן, מאתר מידה, מאות אלפי שקלים מהקרן לזזים ב-2015 וב-2016, נתונים מהשנה האחרונה עדיין אין. אין נתונים, אבל יש קרן חדשה, יש זזים, יש כסף, יש קמפיין שמבקש למנוע את גירוש המסתננים. הקמפיין הזה לובש בימים האחרונים סממנים של המרדה. לא מקבלים את הדין של בית המשפט העליון בישראל, שדן כבר בסוגיה הזאת, הוא הכריע בה, קבע שאין סכנה למסתננים במדינה השלישית, הכל עומד בכללי הדין הבינלאומי, יש פיקוח, יש בקרה, אבל זזים באמצעות הכסף שלהם מבקשים לשנות את המציאות הזאת. והנה זה מגיע גם לבתי הספר, לילדים שלנו, הכל כמובן בשם החמלה. תכף יבקשו מהילדים להקפיד לקרוא להם מבקשי מקלט ופליטים, ולא חלילה השם האמיתי, כלומר מאגרי עבודה או מסתננים. למדינת ישראל יש חובה לשמור על הגבולות שלה ולפקח על מי שנכנסים לתוכה. גם את זה צריך ללמד את הילדים, וגם את העובדה שבדמוקרטיה, בדמוקרטיה שלנו, הכסף של זזים או של הקרן החדשה, הכסף הזה לא יכול לשנות החלטות של בג"ץ. כאן בדיוק צריך לעצור את הקמפיין הזה.